בוקר טוב לכולם, הזוהר הקדוש, דף היומי. לומדים שיעור השקפה במדרש רות, שיעור מספר 43, עמודים קכ"ז עד קכ"ט. אז למדנו שישנם 10 פעולות שעושים בברכת המזון. למדנו בשיעורים הקודמים את הפירוש של השלישי והרביעי, ומוסיף לנו לומר על הרביעי שהרביעי הוא שאו ידיכם קודש. מה זה שאו ידיכם קודש? שאחרי הנטילה, שמברך על הנטילה, צריך לשאת את ידיו. נשיאת הידיים היא שהוא צריך להגביע את ידיו בשעה שמברך. וזה משום שהאצבעות הן צורה עליונה שצריך לחבר אותן, וצריך להראות שהם עליונים. והם כנגד אקה אשר אקה. מה זה אקה אשר אקה? אקה הראשון הוא חוכמה, אקה השני הוא בינה, ואשר הוא בחינת דעת, שהוא דעת שמחבר ביניהם, שמייחדת בין חוכמה ובינה. הכוח הזה של אשר הוא מכריע ביניהם, הוא הופך להיות כמו ראש. ולכן צריכים לחבר בין הידיים, אחרי שנוטלים, כדי להראות שכל מה שאנחנו נושאים ידינו למעלה ומחברים ביניהם, אז אנחנו מצרפים את ה... לא רק שמרימים את השמאל לימין, אלא גם מעלים אותם למעלה. השלישי היה כדי שלימין יש יתרון לשמאל, ולכן נוטלים את השמאל, קודם השמאל נוטל את הימין. והרביעי הוא לשאת ידיים למעלה, כדי להראות שהמעשה שאנחנו עושים הוא למעלה מהדעת, ואנחנו מחברים ביניהם ומעלים אותם מעל לראשנו, מעל הדעת. אשר הוא בחינת הדעת. החמישי הוא לעורר ברכות. לעורר ברכות מלמעלה בצורת האצבעות. כדי לומר שכל מה שאנחנו רוצים לעשות זה לברך את השם, שהוא ציווה עלינו לטהר את ידינו ולחבר אותם ולהרים אותם למעלה, כדי שמעשה שלנו יהיה שלם בשביל השם. אם אנחנו מעוררים ברכות מלמעלה, לפי צורת האצבעות, אז ככה אנחנו מעוררים ברכות עלינו, כי רק צד הברכה שבנו יכול להתברך. השישי, לתת ממאכלו לעני, כדי שהקדוש ברוך הוא ייהנה מאותו המזון שנותן לעני. כי אם אני רוצה לענות את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אוהב את הנשמה, והנשמה נקראת ענייה ודלה, וכשאני נותן אוכל לעני, אז אני אומר, כל מה שבאתי לאכול, באתי לאכול בשביל העני, לא באתי בשבילי. אם זה בשביל העני החיצוני שלי, אז אני טועה. אני צריך לאכול בשביל אותה בחינה שנקראת ענייה ודלה, בשביל העני האמיתי שלי. הדבר השביעי, לברך ברכת המוציאה ללחם. מדוע? הוא אומר שהלחם הוא עניין מיוחד. מה העניין המיוחד בלחם? אומרת כל שאר הדברים נתן ממונים עליהם. והלחם הוא מצד המלכות דאצילות. משום זה צריך לדגדג בהי של המוציא. למה בהי? כי הלחם נמסר בידיה, בידי המלכות. שונה מכל שאר המאכלים האחרים. השמיני, שלא יהיה זולל וסובב,
שלא יאכל ברעבון. כי הברכה לא נמצאת, לא שורה מי שאוכל רק לסובע גופו, מי שנקרא בלען, אלא נמצאת במי שאינו בלען. לא כמו עשיו שאמר על היתן הנה מן האדום האדום הזה. מי שאוכל רק לביתנו, הוא מבחינת בטן רשעים תחסר, שלעולם לא תתמלא ביתנו, ותמיד הוא ירגיש חסר. מה הטעם שבן אדם מרגיש חסר? כי הוא רוצה לאכול מצד הרצון לקבל שלו. רצון של לקבל שלו לעצמו אף פעם לא שבע. ואם הוא לא שבע, אותו רצון, אז הוא אומר לעצמו, אני רוצה מראש לאכול כך שאני אראה שחילה שלי מדודה להשם. אני לא אוכל רק כדי לסמור. הנחש שאוכל אפר, אפר הכוונה, אוכל על הרצון לקבל, הוא אף פעם לא שבע. שכל מה שהוא טועם, הוא טועם טעם אפר. היות והנחש שורה במאף של האדם, אז האדם לפני שהוא אוכל, הוא צריך לשאול את עצמו. האם אני אוכל כי אני רעב? האם אני אוכל רק לסובע גופי או לסובע נפשי? אם זה לסובע נפשי, אז הברכה צריכה להיות במי שיודע ללעוס ולפרק את האוכל כראוי, ולא רק בולע לסובע. התשיעי, שיהיה על שולחנו דברי תורה. כפי שאמרו לנו רבותינו, שכל האוכל ואין על שולחנו דברי תורה, הוא כמי שאוכל מזבחי מתים, שזה עבודה זרה. שעליהם כתוב כי כל שולחנות מלאו כי צועה בלי מקום. זה עבודה זרה נקראת כי צועה. מלשון צא, צא ואל תבוא. מספר לנו שהקדוש ברוך הוא מחלק בכל לילה מזון למלאכי היום ולמלאכי הלילה. וכולם משבחים את אדונם. ואומרים, גם בלילה וגם ביום, כמה שבח יש לאדונם. וישראל למטה צריכים באותו אופן ממש להיות חברים עם העמדיים מחוברים. עם הכוחות של העולם העליון, וכפי שנעשה בעולם העליון, ככה האדם מלמטה צריך לעשות. העשירי הם מים אחרונים, חובה. מה זה מים אחרונים חובה? צריכים להעביר את הזוהמה מהידיים. לפני שבן אדם אכל, הוא עוד לא שבע. אחרי שהוא אכל, גם ביתנו שבע. ופה צריך זהירות, שאחרי שלא יהיה מבחינת אכלת סבית הכסית וישמן ישרון ויבעת, אכלת אבית הכסית. כי צריכים להעביר את הזוהמה, להעביר את זוהימה שעל ידיו, כדי שלא ימצא מקטרג אצלו כשהוא בא לברך את השם. אז הוא צריך לתת למידה הרעה הזאת שנקראת חובה. יש חובה ויש זכות. חובה זה הצד האחר. כשאדם רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא, אז הוא צריך לתת לצד האחר מעט. כי צריך לדעת שיש גם את הסתרה אחר בעולם. ואם הוא לא ייתן את ההכרח לסתרה אחר, אפשר עם אדם מאוד מאוד רעב, או יושב לא נעים לו בחדר, אז הוא נותן קצת ליצר רע, כדי שיתעסק בקצת הזה. לכן הוא נותן לו מים אחרונים שהם חלקה של חובה, שהיא נהנית מזה. להיות בהכרח לא יגונה. אז הוא נותן את המעט הזה רק כדי, על ההכרח, לא יותר מ10%. מזה נהנה בעולם הזה, אבל רק כדי שלא יהיה נסער ונרגש, שיכול להיות כל כולו בברכה להשם.
לכן נותן גם מים מכונים. כך ראינו שיש עשרה דברים. לפני שאדם עושה בסעודה, סעודה עם כל קבלת אור, כל קבלת תענוג. הלחם, אכילת לחם, שלחם זה ג' הוויות, ג' פעמים הוויה זה לחם, וזה עניין של חלום, של החזון של האדם. אז כשבן אדם בא לידי קבלת לחם או קבלת כל תענוג, אז הוא צריך לזכור שיש עשרה דברים האלו שהוא צריך לעשות. ואפשר להשליך את זה ממש כמודל עבודה על כל פעם כשאתה הולך לקבל תענוג. ואם אדם יפעל באופן הזה, אז יוכל להתקדם יותר לאלוקיו. וזה לא דברים פשוטים, כי אם ננסה לעשות אותם בכל פעולה משמעותית, לא כל פעם כשאתה מדבר, אז נראה שזה מאתגר אותנו בנפש להתחיל לחשוב אחרת. זה אמר להם אותו בחור, שישב איתם והראה להם שהוא מכיר את עשרה הדברים האלה שצריך לעשות בסעודה. אז עד כאן היום, תודה רבה.